אני באתי הערב להגיד לכם רק שתי מילים. יאללה ביתה! הרוב מתפללים בית"ר ירושלים, היא הכי קדושה, איך אפשר שלא? נולדים עם זה. וגם מי שלא, זה מושרש בו במועדון. Должен хорошо сыграть. Да, Дор? Да. Чтоб они его тоже полюбили. הצעד הזה הוא צעד הרבה יותר משמעותי למועדון של בית"ר ירושלים מאשר ההישגים המקצועיים של כל העולה כולה. Оно понятно. Конечно, я думал, что будет реакция. А зачем она нужна была? Ну, именно, чтобы вот подчеркнуть, показать обществу, какое оно, конечно. גם היום יעבור חלק, אין לי בכלל ספק. טוב, זה לא יורדה, שנביא שתובב אתם ממשיים. זה השולחן. ליברמן, איפה הדעות שלך, ליברמן? איפה הדעות? תזכרו טוב, זה רק ברצון. ריקן עם הכדור הזה לסדאייב! לרשת! והיסטוריה בביתר ירושלים. מועדי ביתר ירושלים עכשיו נוטשים את טדי. אני לא מכיר תופעה כזו בעולם. מי עשה לנו בוז שעלינו? הקהל שלנו?